ראשונה האמנתם שאפשר לעוף. אולי בטיול אחרי צבא, אולי כשקיבלתם מכונית ראשונה, אולי אחרי תיאום מס מוצלח. אצל כל אחד זה אחרת, אבל אצל כולם במשותף זה בילדות. כשאנחנו קטנים, אנחנו מאמינים שאנחנו יכולים לעוף. גם נדיה קומנצ'י האמינה. נו, נדיה קומנצ'י. אבל מה לעשות? קוראים לה קומנצ'. המתאמנת הרומניה האגדית הייתה מאלה שמטפסים על העץ הכי גבוה, שולחים על החומות ומלחיצים את ההורים. זה מה שהיא רצתה, זה מה שריגש אותה. הלכתי להתאמנות כדי לעשות דברים שאימא שלי לא הייתה מרשה לי, אמרה פעם. בגיל 14 בלבד הגיע קומנצ' לאולימפיאדת מונטריאול. וב-18 ביולי 1976 התרחש הרגע המכונן בחייה ובחיי המשחקים האולימפיים. 150 סנטימטרים דקיקים ניצבו מול המקבילים המדורגים ועשו היסטוריה. קומנצ' קפצה, הסתובבה, התגלגלה וביצעה הכל בשלמות. במהלך האחרון, כששתי ידיה על המוט ורגליה כמעט נוגעות בתקרה, היא נזרקה קדימה בתנופה אדירה, ולאחר סיבוב שלם, פרסה ידיים לצדדים וריחפה. היא הפכה באותו רגע לציפור. בסיום התרגיל, לוח התוצאות הראה מספר שלא נראה קודם. 1.00. ספקית השעונים אומגה שאלה את המארגנים לפני התחרות אם יש סיבה שהשעון יראה שתי ספרות לאחר הנקודה העשרונית. מה פתאום ענו לה? אף אחד בספורט שלנו לא יכול לעשות 10. אבל נדיה רשמה 10. לראשונה בתולדות האולימפיאדה הושגה התוצאה המושלמת בהתעמלות. לא הייתה שם שום טעות, אף תנועה לא הייתה לא במקום, ויותר טוב מזה פשוט לא יכול להיות. יש את המספר 10 לפני נדיה קומנצ' ואחריה. היא הפכה לשם נרדף להתעמלות, לאולימפיאדה ולהצלחה נשית. היא מהווה השראה עד עצם היום הזה, ושמה מרחף לא רק מעל המשחקים האולימפיים, אלא בכל מקום מסביבנו. בכל גן שעשועים בו ילדה קופצת על מתקן, בכל פעם שילד מנסה לעשות משהו קצת שונה, קצת מפחיד, קומנצ' שם. גם קומנצ'י. זה היה הסיפור האולימפי של נדיה קומנצ'.